ברכות תשי"ז. תניא, רבי אומר, למה אני שמחה פרשת נזיר לפרשת סוטה? לומר לך, כל הרואה סוטה בכלכולה יזיר עצמו מן היין. קושי א', מהו השם שיש איש הסוטה? זה עבירה שלה. למה בגלל זה הוא צריך להיות נזיר? במיוחד שנזיר ופרישות זה סקפנות. ושומרים, כל היושב בתענית יקרא חוטא, כי נזיר נקרא חוטא. יש שומרים, כל היושב בתענית נקרא קדוש, כי נזיר נקרא קדוש. כלומר, זה דבר מורכב. לפעמים אדם הוא חוטא, לפעמים הוא קדוש. הגמרא אומר, תלוי אם יכול לעמוד בזה או לא. היה נזילת ישרים, שער הפרישות, שהתורה לא ציוותה על האדם פרישות. לא כל אחד יכול לעמוד בזה. אז למה פה? אבל מישהו שנדבה נפשו יכול. וגם זה, יש במסילת ישרים פרק אב, פרק משקל החסידות. צריך לשקול היטב. אם זה טוב, אם זה לא טוב, תלוי במקרים ופה הוא צריך להיות נזיר, שזה קיצוניות. אז זה שתי שאלות. שאלה א', מהו השם שיש אישה אחת שסתתה? שאלה ב', מה מטילים עליו קיצוניות? אומר הרב, יחס נפלא לבני אדם זה עם זה, עד שפעולות ומנהגים של השדרה יותר רחוקה מקצה מזה פועלת איזה רושם גם על האנשים הרחוקים הרבה משדרה זו, ועומדים מן הקצה מעבר מזה, עד שברבות קלקולי המידות ופריצת גדרי התורה והמוסר גם במערכה השפלה שבאה לפי ערכה, צריך להוסיף אומץ ולבצר מעמד מוסרי באופן יותר נעלה גם עומדים ברום המעלה. אדם הוא לא בודד, אדם אינו אי. כולם משפיעים על כולם, לטוב ולרע. פה מדובר לרע. מה שיש אנשים שפלים בחברה, כגון אישה סוטה, וזה כמובן משחית אותה. זה גם משחית את כל בני האדם אשר על פני כדור הארץ. כולל האנשים העילאים, הטהורים והקדושים. אנשים הם מחוברים יחד. איך החיבור הזה נעשה? באופן שכלי אפשר להבינו, ובאופן רזי. באופן שכלי זה השפעה חינוכית.
מה שאתה רואה משפיע עליך. אתה רואה אדם אמיץ, נעשה אמיץ. רואה אדם פחדן, נעשה פחדן. רמב״ם, הלכות דעות פרק ו' הלכה א', דרכו של אדם להיות נמשך אחר רעיו וחבריו ועושה כמעשיהם שנאמר, הולך את חכמים יחכם ורועה כסילים ירוע. אתה מסתובב עם חכמים, אתה נעשה חכם. אתה מסתובב עם טיפשים, נעשה טיפשים. ולכן צריך האדם, אם הוא חי איפה שיש טיפשים, לעבור למדינה אחרת. ואם הוא לא יכול, כי יש גייסות, הדרך לא פנויה, או כי כל המדינות מקולקלות, זה לא יעזור לו, כמו בימינו, אומר הרמב"ם, אז יסתגר בבית. ואם לא נותנים לו להסתגר בבית, ילך לגור במדבר, שנאמר, מי ייתן לי מלון אורחים במדבר? כי כולם עצרת בוגדים מנאפים. מי אמר את זה? ירמיהו. שהוא הרגיש, וזה מקלקל. ועוד בנביא, כולנו חטאנו, רש"י, כולנו, אפילו הנביאים. כלומר, בזה שיש שחטאו הרבה באומה, זה גם קלקל את הנביאים. אז הרבה אומר, צריך להסתגר. אבל אנחנו אומרים, לא צריך להסתגר. לא יודע מי זה אנחנו. ואני לא יודע איפה זה כתוב. איפה זה כתוב? לא להסתגר. כלל ישראל. מה זה קשר לכלל ישראל? צריך לאהוב את כלל ישראל, למסור את הנפש בשביל כלל ישראל. אבל זה לא אומר שאתה צריך לבלות עם כלל ישראל. איפה זה כתוב? הדבר הזה, מי המציא את זה? אחי, מי שכן רע. מחבר רע ומי שכן רע. חבר רע, מאדם רע, ומחבר רע ומשכן רע. יש אדם הוא רע, יש אדם הוא לא רע, אבל החברות רע. יש אדם החברות, השכנות רע. הוא לא רע, אבל השכנות רע. אחי, כן. יש מסכת תרבות, לעולם יהיה אדם מעורב בבריאות, לעולם תהיה דעתו שאדם מעורבת עם הבריאות. הכוונה להבין את הזולת. אבל זה לא אומר שאני אצטרך לבלות איתם. איך להבין אותם? מה? איך אפשר להבין אם לא מכירים? בשכל. מה, כדי להבין אדם מסומם, אתה צריך עכשיו להיות מסומם שנתיים? וכדי להבין רוצח, אתה צריך להיות רוצח? וכדי להיות פסיכולוג ולהבין פסיכי, אתה צריך להיות בעצמך פסיכי? וכדי להבין את אשתך, אתה צריך להיות אישה? לא. צריך לשבור את הראש ולהבין את השני. אבל זה לא אומר שאני צריך לבלות איתו. אשתו ודאי צריך לבלות, זה משהו אחר. ודבק באשתו, בזר אחד. איפה כתוב? לא להסתגר. אבל אם נסתגר, אז לא נוכל להשפיע. תשפיע על עצמך. אחר כך תשפיע על אחרים. וזה קצת ענווה. איך להשפיע על אחרים? ככה. אם תהיה אדם טוב, זה ישפיע על אחרים. אם תהיה אדם צדיק, זה ישפיע על אחרים.
טוב, ירמיהו הנביא בסוף לא לגור במדבר. היה נביא. השם ציווה עליו, אתה לא הולך למדבר, אתה נשאר פה. עדיין נשאר. נשאר כדי להשפיע וניזוק. הסדיקאי בן חילפי. פרח שעומד בין קוצים. הקוצים דוקרים אותו. מה אמר לך לעשות את הפרח? כן. מה שהחרדים מעדיפים כמה שפחות להיות בחיכוך עם מי שלא שומר מצוות, אז הם צודקים. הם צודקים. הבעיה היא לא זאת. הבעיה היא שצריך לאהוב אנשים שלא מקיימים מצוות. צריך לדעת שאנחנו עם אחד, זה משהו אחר. וצריך את הצבא. אבל בצבא, וזה... מה בצבא? מה? בצבא אני מתחכך עם אחרים. תגיד, זה צבא או זה בית חיכוך? אתה בצבא, כדי להיות בצבא. אם אתה מברך, תלך ליחידה שיש רק דתיים. מה זה קשור בצבא? צבא זה מחנה בני עקיבא? זה צבא, לוחמים נגד האויב. כמובן, ידידות, הכל, אבל לא. זה לא אומר שאתה מבלה עם החברים בבילויים משפילים. או כשהם מדברים דברים לא לעניין, אז אני יוצא בשקט מן האוהל, אמרנו, מה? ודאי, גם בעבודה, מה? אתה במקום עבודה, אנשים מדברים דברים בגלל שאסור לדבר, אתה תשים אוזניות, תשים שיעורים, אני לא יודע מה. אל תקשיב מה שהם מדברים. גם באוטובוס אל תקשיב אם הוא שם, לא יודע מה. לכן, צריך חיבור נפשי. חיבור נפשי. אבל זה לא אומר שצריך חיבור מעשי. זה דומה לבן אדם שטובע. אתה לא יודע לשחות. אתה לא מציל. אתה לא מציל. הוא תופס אותך. עכשיו שניכם טובעים. אז מה הועילו חכמים בתקנתם? אתה יודע לשחות, כן, אבל אתה לא יודע להיות מציל. לא כל אחד יודע, כן. אז מה זה גרעין תורני שחומי שימני? גרעין תורני, הולכים, לא בבודדת, הולכים עם גרעין. ודאי שמותר לגור בירושלים. אבל שליש ערבים ושליש חילונים. אבל שליש דתיים. ודאי אפשר לגור בירושלים. אבל ודאי, אתה תלך לגור בבודדת. אתה ואשתך בילדים, במקום שכולם חילונים. אז מה יהיה עם הילדים? איך יחזיקו מעמד? מילא אתה ואשתך. אבל עם הילדים, לכן, זה הרעיון. גרעין. אז אתה, יש לך קשר עם הגרעין. טוב, הבנו את העיקרון. האדם הוא מושפע. באופן, זה הסבר שכלי. עוד לא הגענו להסבר הרזי. זה ההסבר השכלי, שאדם מושפע על ידי אחרים. וזה, ואין היה ברכות דרכיו, ככה הוא מסביר מה זה עין הרע. עין הרע זה לא שאדם יש לו כזה קו ירוק שיוצא מן העין, עין הרע. ומעכשיו יש לך כאב בטן. עין הרע זה השפעה רעה על השני באופן לא מודע למשפיע ולמושפע. עין טובה, השפעה טובה על השני, לא מודעת, זה עין הרע. איך יוסף החזיק מעמד בבית פטיפר ובבית הסוהר ובארמון של המלך? איך הוא החזיק? או, זה הגמרא שואלת.
איך הוא ניצל מעין הרע, כלומר מהשפעה רעה. אז יש שם, הוא מסביר בניו, שני דרכים. או שהוא חי בעולם אחר. הוא לא חי איתם. הוא חי עם ריבונו של עולם, הוא חי. ב' הוא הסתגר לגמרי, כמו הדגים בתוך המים. אז זה אטום. גיאוגרפית הוא נמצא, נפשית הוא נמצא. זה דומה, כן. פירוש שני, הוא לא נמצא. פירוש ראשון, הוא נמצא במקום אחר. כמו התלמיד בכיתה שלו, הוא חולם. אני על אי, עם פרחים, אני רץ. מוישה, כן המורה. אתה לא מקשיב, אני כן מקשיב. על מה דיברתי? נוח. נוח! ומה אמרתי על נוח? שהיה לו נוח. אתה לא מקשיב. הוא לא מקשיב. הוא לא פה. זה לא מעניין אותו, מה שהמורה אומרת. הוא במקום אחר. אז יוסף הוא היה במקום אחר. בבית פוטיפר. וגם כל החיים שלו, היה במקום אחר. הוא היה עשה מסך. אוטיסט. אוטיסט. או, או. עטום. זה מקרה קיצוני. רגע עכשיו. אם כן, אדם הוא מושפע. אבל פה מדבר על יחס נפלא. זה יחס רזי, סודי, נשמתי. כל הנשמות מחוברות יחד. כל הנשמות הן ניצוצות של נשמה אחת. נשמת כלל ישראל. ונשמת כלל ישראל, נשמת העולם. נשמת כל המין האנושי. ונשמת כל ההוויה. כל הנשמות מחוברות. ספר נפש החיים, שער א', פרק א', שלא יאמר אדם, מי אני? הדל וחדל. מה אני כבר יכול לפעול בעולם? מה אני כבר יכול לפעול? אתה פועל הרבה מאוד. כל מה שאתה פועל, פועל על כל הנשמות של כל עם ישראל. של כל המין האנושי, אפילו של כל בעלי החיים. אתה עושה חסד. האריה קצת פחות אכזרי. כל הנשמות מחוברות. ההשקפה האחראית. שלא אמר לכן אדם, מי אני הדל? אני לא מורה, אני לא מלמד, אף אחד לא מכיר אותי, אני עלי בודד, לא משנה. אתה מביא טובה וברכה לכל. או, רעה. היה אחד, פרופסור צייטלין, בנו של הרב הלל צייטלין המפורסם. הוא כתב שני כרכים עבים. על פרפסיכולוגיה. פרפסיכולוגיה. קוראים לזה בעברית רגילה שטויות. פעולת האדם על המציאות בכוח המחשבה. טלקינזיה. הזזת עצמים למרחוק בלי לגעת. שטויות, אין דבר כזה. חוץ ממני, למשל, השולחן הזה. וכן, זה שטויות. חקרו, חקרו, חקרו שטויות. או טלפתיה. העברת מחשבות. מביא המחשבות. אשתי.
שכחתי להכניס את החלב במקחייר. תכניסי. שטויות. עשו מחקרים בלי סוף, כי צוללת היא לא כוללת גלי רדיו, אז היא מנותקת. כדי לקלוט היא צריכה להתקרב לשפת הים ולזרוק אנטנה, ואז מפגיזים אותה. אז בחיל הים האמריקאי עשו כל כך הרבה ניסיונות על טלפתיה. אחד על החוף, אחד שם, חיבוע, עיגול, כלום, כלום, כלום. שטויות. אבל בספר שלו, שני כרכים של שטויות, כישרון זה, יש לו פרק אחד בסדר. הטלפתיה אומרת, התאהרו במחשבותיכם. כי אם יש לך מחשבות טמאות, אתה מטמא את כל המחשבות של כל המין האנושי. אתה רוצה לטמא את עצמך, זה חשבונך. אבל מי מרשה לך ללכלך את כולם? איך כותבים? זבל מי שמלכלך. לכן הטלפתיה אומרת, התארו מחשבותיכם. זה נכון. לא בצורה טלפתית, אלא בצורת הקשר המופלא בין הנשמות. זה נכון. צריך, במקום לומר הטלפתיה אומרת, התארו מחשבותיכם, צריך לומר, הקשר הנשמתי אומר, התארו מחשבותיכם. מצאנו ניצוץ בסדר. קיצור, כל הפרפסיכולוגיה זה לא מועיל כלום חוץ מדבר אחד: מי שעוסק בזה מרוויח הרבה כסף. טוב, פרנסה. יהודים שורים פרנסה, מרמים אנשים, מרוויחים הרבה הרבה כסף. מי שרוצה לדעת על כל ה... יש המון המון, עשרות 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 בספר נר בלשון לילה לפי סדר א' ב' זה, זה מי? מילון שטויות. אני רוצה לשאול. אבל גם נבואה או חלום עברת מחשבות, גם זה נכון, אבל זה מהקדוש ברוך הוא. זה אתה צודק, הקדוש ברוך הוא יכול להעביר מחשבות, אתה לא, אתה עוד לא הקדוש ברוך הוא, ואין סיכוי שזה יקרה. יש הרבה דברים שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות ואתה לא. לא להיעלם, זה בסדר. הקדוש ברוך הוא ודאי יכול להעביר מחשבות, ואתה יכול גם להעביר מחשבות לקדוש ברוך הוא בלי להיות נביא. איך קוראים לזה? שחרית, מנחה, ערבית. הנה עכשיו אני אעביר המחשבות לקדוש ברוך הוא. נורא טובה, נדעים ויחלום שהקונים יבואו. ראיתם משהו? כן. הקרוב קרוב, כלומר אתה משפיע יותר על אשתך, חיבור הנשמות יותר אמיץ, אחר כך על המשפחה, אחר כך על העיר, על המדינה, על האומה, על בני אדם, על בעלי חיים. הקרוב קרוב גם מבחינה שכלית, הפירוש הראשון זה ככה, וגם מבחינה רזית. הקרוב קרוב. כן, מי רצה לשאול? זה נשמע דומה, הקשר בין הנשמות לטלפתיה. מה החידוש? הקשר בין הנשמות הוא קשר בלתי מודע למשפיע ולמושפע. טלפתיה זה כאילו אני יכול להעביר לך מחשבה. כאילו יש כזה מכשיר קשר, מעביר לך מחשבה.
אז עשו ניסויים. ריבוע, עיגול, נקודה, חמישה, זה נקרא כרטיס זנר. אתה בחדר הזה, הוא בחדר השני, ומהצד השני. ואני, מה שאני חושב, אני לוחץ. פוק. ריבוע, עיגול, טו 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 טו. והוא שם, לוחץ מה הוא קלט. הקיצור, זה נכון. 20%, חמישית. סטטיסטיקה. כי יש חמישה זוגים, אז שום דבר. עשו הרבה ניסויים. זה לא קשה, לוקח רבע שעה. אתה לא יכול להגיע מחשבות לזולת. אבל הנה... החבר שלי... חשבתי, אוי ובוי, עכשיו הוא יצא מן הבית וזה מסוכן, וזה נכון. והרב אומר, אני יודע את זה. זה משהו אחר. זה אינטואיציה. כלומר, אם אתה מכיר אנשים, אתה מנחש איך הם יתנהגו. אתה חש את זה. זה לא דבר רזי יסודי. זה מתוך היכרות. אז אתה מכיר אותו, יודע איך הוא מגיב. פסיכולוג, הוא מדבר עם בן אדם, מצליח לחוש אותו. זה לא משהו רזי, זה כישרון להכיר אנשים. אומר הרמב"ם, מורה נבוכים. אינטואיציה. יש לו מילה בערבית שאני יודע, אבל התרגום הטוב זה אינטואיציה. טוב, אז לכן, אם יש אישה סוטה, וזה שחיתות נוראה, זה גם משחית את האנשים העליונים. יחס נפלא לבני אדם זה עם זה. עד שבפעולות ומנהגים של שדרה יותר רחוקה מקצה מזה, זה לא תינף, פועלת איזה רושם, גם על אנשים רחוקים הרבה משזה רזוב, עומדים מן הקצה מעבר מזה. בשני הכיוונים, הצדיקים על הרשעים, הרשעים על הצדיקים. עד שברבות קלקולי המידות ופריצת גדרי התורה והמוסר גם מהחטא השפלה שבעם לפי ערכה, אנשים יחסית שפלים, אז מה אני צריך לעשות? אם אני רוצה להחזיק מעמד, צריך להוסיף אומץ, לחמיר. זה אנחנו יודעים, רמב"ם. אם אדם יש לו מידה רעה, קיצונית, לעבור לקיצוניות הפוכה. אז פה, זה לא רק אני, זה באומה. אם באומה יש קיצוניות אחת, אני צריך לעבור לקיצוניות השנייה, כדי לא להיפגע. כן. אבל השפעה סגולית יש גם ברוע? יש גם ברוע? ברוע, כן. השפעה סגולית, נשמתית, מה שאמרנו, עין הרע, עין רעה, וכל הוא, אדם נמשך, ודאי, כולנו חטאנו. הטוב מחלחל, ברוך השם הרע מחלחל. ולבצר מעמד מוסרי באופן יותר מעלה, קיצוני, נזיר. ברום המעלה, כי אין מעצור לרוח האדם. רוח האדם, אי אפשר לעצור אותו. הוא פועל, הוא מתפשט, הוא מגיע לכל מקום. כמו שאתה לא יכול לעצור חיידקים. הם מגיעים לכל מקום. חיידקים רעים, חיידקים טובים, זה... אין מה לעצור. מה הכוונה פה לרוח האדם? הכוונה, עולמו הפנימי של האדם, צדיק, רשע,
שעל ידי הרבה מיצועים, מיצועים הכוונה מעברים, שבדרכי החיים השונים יהיו פוגשים גם במי שעומד במצב רם ורחוק. איך זה משפיע? איך האישה הזאת היא סוטה? איך זה משפיע על הבן האדם הזה? הוא לא מכיר אותה. זה משפיע. יש חברים באמצע, יש אווירה, יש רדיו, יש טלוויזיה, הכל משפיע על הכל. זה דבר שהוא יחסית סגולי, אז מה זה משנה אם האדם ראה אותה או לא ראה אותה? אם זה דבר שהוא יחסית סגולי, אז מה העניין של הראייה? אם הוא ראה, זה יותר קרוב. הקרוב קרוב. יש הבדל אם הוא יודע או שהוא ראה. לראות זה יותר משפיע. לכן כתוב שאסור להסתכל פני אדם רשע. אסור להסתכל. ברוך השם, בעם ישראל אין רשעים. אבל באופן יוצא דופן יש. פעם היה איזה אירוע, מישהו אמר, הרב ציודה, נא להכיר, פלוני, כן, קוראים לו ככה, מיד סובב את הראש. לא נעים, אבל אסור להסתכל בן אדם רשע. זה משפיע יותר. הקרוב, קרוב, רחוק, רחוק. חז"ל אומרים, איך המלך יהושפט הסתכל על המלך אחריו, שהרשע מקשים מתחצים. מה שרואים זה משפיע. לכן ראיתם אותו את הציצית. צריך לראות אדם צדיק. אפילו תמונה של הרב קוק, זה משפיע. יש הבדל, אני יודע שיש הרב קוק, ואני רואה תמונה של הרב קוק. זה גם משפיע. אתה לא אומר לראות את הרב קוק. מה שאני יותר טוב מחבריי, כי ראיתי רבי מאיר מאחוריו. ואם הייתי רואה אותו מפניו, הוא... אז יש ראייה טובה. ציצית. יש ראייה רע, זה מזהם את העיניים, מזהם את המוח. אותן הרוחות הרעות המתהלכות בין היהודים, שמצבם הוא רחוק ממנו מאוד. הם גם הרוחות האלה, הרוח, העולם הפנימי, העולם הרוחני, המושחת, הוא מחלחל. ובזהירות כזאת של שמירת הגנה והתפשטות מחלה נפשית, קודם שתוכל להגיע, ישמר עם. אתה צריך להיזהר מראש. רפואה מונעת. לא שתהיה חולה, אחר כך תהיה לרופא. אל תהיה חולה. תהיה מראש נזיר. נזיר, מתנזר מהנאות העולם הזה. זה מגן עליו. מחלה נפשית. מחלה נפשית פה לא אין הכוונה מחלה פסיכולוגית. מחלה רוחנית. ישמר עם. עד שאם המרחק שבין העלולה להיות סוררה, אישה סוטה, היא עלולה להיות סוררה. לא יודעים, נטמעה, לא נטמעה, כן, לא. מצב ביניים. אבל מה שבטוח הוא, רש"י מביא, שהיא סטתה מדרך הצניעות. שהיא לא צנועה, זה בטוח 100%. עד איפה זה הגיע, אנחנו לא יודעים. בשביל זה יש כל העניין, איש הסוטה. לערכו של האיש העלול לפי טעמו הטוב להיות איש קדוש שנזר אלוהיו עליו בנזירות.
הוא איש קדוש, הוא ייפגע. למה היא מקבלת, אם היא לא עושה את זה, היא מקבלת שרבנים? בגלל שהיא עברה ייסורים, היא עברה תשובה, היא עברה זה, זיכוך. אבל בשביל עשתה עבירה. הוא עלול, עלול עשוי, לפי טעמו הטוב, עולמו הפנימי הטוב, הוא יכול להתעלות. ולהיות איש קדוש שנזר אלוהיו עליו בזהירות מכל מקום. כל כך יש יחס ומעבר משולב בין שדרות בן אדם ביחס להעברת המחלות הרוחניות, כמו למחלות המדבקות החומריות. כמו שחיידק. זה מדבק. קשה לעצור חיידק. יש מחלות בגלל החיסונים. נעלמו. נעלמו כליל. אדם הוא נוסע למדינה שאין חיסון. לא יודע, הודו. חוזר לארץ עם המחלה. יכול להדביק את כל המדינה. וזה קרה כמה פעמים. אמרו, מיד לחסן את כל הילדים ולא יודע מה. בבבואת רוח. מיד. החיידק הגיע לפה. תיאורטית, אדם הוא נוסע למדינות רחוקות. הוא חייב לעבור חיסון. יש פנקס חיסונים. מדינה זו, מדינה זו, מדינה זו. אבל הוא לא עשה. יש חכמים בלילה שחושבים שלא צריך לעשות חיסונים. כי כל במדינה הזאת, כל אחד רופא. לא רק במדינה הזאת, בכל המדינות. כל אחד רופא. כל אחד רב, כל אחד רופא, כל אחד גנרל, זה ידוע, כל אחד יודע את הכל. לא צריך חיסון. איזה שטויות. המחלות הרגו על פני כדור הארץ. מיליונים, מיליארדים. המגפה השחורה הרגה חצי עד רבע אירופה. לא, הוא רופא, הוא יודע את הכל. מה נעשה? אז עושים כנסים. ולמה עושים חיסונים? כי חברות התרופות מרוויחות כסף. איזה שטויות. אז הרופאים מרעילים את הילדים שלהם בשביל כסף. איזה שטויות. קונספירציה. חברות התרופות. לא עושים חיסונים. אחר כך אחד. עובדה שלא עשיתי חיסון לילד שלי ולא קרה לו כלום. נו בוודאי, כי כל הילדים האחרים יעשו חיסון. קוראים לזה אפקט העדר. עדר. נו, אז הוא מוגן. לא, כי יש כאלה שאי אפשר לחסן. כי יש לו מחלה, כי יש לו בעיה. אז אי אפשר לחסן אותו. אז הוא מוגן על ידי העדר. אבל אתה צריך להתחסן. אז יש חכמים בלילה, לא צריך להתחסן. יש כנסים, גם בזמן האחרון, שבוע כנס, לא להכריח לחסן. ורבנים אמרו, נכון, נכון, אפשר להכריח. כן, אפשר להכריח. יש מדינות, אתה לא מחסן את הילד, תעשה מה שאתה רוצה. הוא לא נכנס לגן, הוא לא נכנס לבית ספר. מה, הוא ידביק אחרים? תעשה מה שאתה רוצה אתה. אבל הוא לא ייכנס לבית הספר.
הזה מסוגל חיידקים. פעם כשנכנסו הבבות רוח אמרו לחסן. אז איזה אימא טובה שאבא שלה הוא כזה רפואה חלופית, אמר לה לא לחסן. והילד חטף. זוכר, עמדתי שם בפינה בטלפון. פעם היה טלפון בפינה שם. אמרתי, את מחסנת היום. מיד, את כל הילדים. טוב, חיסנה. האבא בא לדבר איתי. זוכר, ישבנו פה, הוא ישב פה, אני פה. הוא אומר, חיסונים זה בלוף. מה זה בלוף? יש חיידקים? הוא אומר לי, אתה ראית חיידקים? אמרתי, לא, אני לא ראיתי חיידקים, זה במיקרוסקופ, ראיתי תמונות. זה שקר. של חברות התרופות. חיידקים לא קיימים. אמרתי, טוב, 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 מה אני אתווכח את זה? חיידקים לא קיימים. מה? הבעיה שהחיידקים לא יודעים שהם לא קיימים. הם טיפשים, חיידקים לא קיימים. אמרתי לו, פסטר, גילה, מה זה? או זה. בסדר, בסדר. אין לי מי לדבר. אדם צדיק, הרופא הזה. זל, אבל קצת מסובב. יום אחד טלפנה אל אשתו. אני המזכירה שלו. ואני יודעת שזה הכל בלוף. אבל אם אני לא אעשה מה שהוא רוצה, יהיה נתק במשפחה. מה לעשות? אמרתי לי, אם אדם בא בשביל דברים של מה בכך, הוא מצונן, בסדר. אני לא ממרח פרחים. אבל אם הוא בא בשביל דבר רציני, תגידי לו, את מזכירה, סליחה, אין לנו תורים, אל תגבי אותם. יש לו בעיה רצינית. אבל הוא מצונן, מצונן. היא לא יועיל, לא יזיק. היא לא רוצה להסתכסכים בעלה. שלמד עשרות שנים, כל הדברים האלה. $300 מיליארד לשנה זה מגלגל. הרפואה החלופית. זה כמעט זהה לתרופות. מה? זה כמעט זהה לתרופות. זה זהה לרפואה הרגילה. כן. והרפואה הרגילה, יש הרבה הוצאות, יש מכשור מאוד יקר. זה אותו סכום. $300 מיליארד בשנה. על ידי, מרמים אנשים. כסף קל. טוב. לכן, מחלות רוחניות, כמו למחלות המדבקות החומריות. חיידק, זה רץ. אתה לא רואה אותו, אבל הוא רץ. הידית של הדלת, מלא חיידקים. אלא מה אתה רוצה? שלא נפתח עם הידית, או שכל פעם אני אנגב עם הממחטה שלי את הידית. הידית זה מלא, חיידקים. המתג של החשמל מלא חיידקים. הכל מלא, האוויר מלא. אתה לא רואה? אדם עושה אפצ'י, חיידקים. אתה עושה אפצ'י בממחטה. גם המזוזה אמרו. אין דין לנשק מזוזה. יש דין לקיים מה שכתוב במזוזה. יש שנהגו לגעת במזוזה. אבל אין דין לנשק. בסדר. אותו דבר ספר תורה. עובר. ומה עם הידית? איך תפתח את הדלת עכשיו?
עם פינסטה? מה, מה אתה רוצה? בשינוי. אה, בשינוי. יש גם חיידקים שהם מחסנים, כי אם לא יהיה חשוף, אז לא יהיה מחוסן. קיצור, אתה יכול להיות רגיל. אתה לא צריך להסתובב בבית המדרש. כך. שלום, מה שלום? יש הרבה סינים שמסתובבים כל הזמן עם ה... כן. כי הם חולים או הם מפחדים להידבק? וגם במטוסים, גם ברחוב, הם מפחדים להידבק. בגלל הזיהום שיש בסין. מה? בגלל הזיהום שיש בסין. אה, בגלל הזיהום שיש בסין. גם פה הם הולכים ככה. אני ראיתי, חשבתי בגלל שהם חולים. לא, הם מפחדים להידבק. בסוף הם מתים מסרטן. מה? בסוף הם מתים מסרטן. אז כל אחד רופא. אני משתעל כבר שבוע. אז כל יום 10 אנשים נותנים לי תרופות איך לא להשתעל. זה קוראים לזה שיעול רטוב. זה חייב להימשך בין שבוע ל3 שבועות. מה הוא מבלבל במוח? הרב דוד כהן, כל כוס הוא שוטף פעמיים. פעם אחרי שהוא שתה, בגלל ואהבת לך כמוך, ופעם לפני שהוא שותה, בגלל מי שלא מקיים ואהבת לך כמוך. הוא לא אמר את זה, זה חידוש שלי. הרב שלמה זלמן אירבך היה עושה מקלחת לפני המקווה, אחרי המקווה. לפני המקווה, אהבת לך כמוך. אחרי המקווה בגלל מי שלא מקיים ואהבת לך כמוך. טוב, זה מדרגות. הרב שלמה זלמן אירבך, מקווה. הרב דוד כהן, כוס, וכל אחד. עוד רגע טוב. אז כמו שאתה חיידקים, אתה לא יכול לעצור. יש הרבה חיידקים. יש גם חיידקים טובים בגוף, כן? העיכול. פלורה אינטסטינלית, זה חיידקים טובים לעיכול. אדם בגוף יש לו מיליארדים מיליארדים יותר חיידקים, 2 קילו שוקלים כל החיידקים שיש לו בגוף. אז זה מיליארדים מיליארדים, כי חיידק הוא לא שוקל כלום. מלא. אתה לא רואה. החיידקים היו קיימים על פני כדור הארץ. שלטו. כל כדור הארץ רק חיידקים. קוראים לזה פרוקריוטים. 2 מיליארד שנה, רק חיידקים. אז אחד אמר, אז אם ככה, זו כיבודיו לחיידקים. גם לקופים באותה הזדמנות. לא צריך שום כיבודיו. לחיידקים. אז זה ככה, נולדתם מהחיידקים, עכשיו אתה הורג אותם. בנים גידלתי ורוממתי. טוב, טוב, טוב. אבל אותו דבר, חיידקים רוחניים. זה מחלחל. חיידקים רוחניים טובים, חיידקים רוחניים רעים. מחלחלים בכל מקום. באופן לא מודע, לא מודע. הראייה תלויה במחשבה או בראייה החושית? בעצם החושית שלו? ולא תרתור רוח, אלא אבכם מחייניכם, אשר עזו נמחם. העין זה מסרסורי עבירה. מה שאתה רואה זה גורם עבירה. לכן אסור להסתכל על נשים. אסור להרהר ואסור להסתכל. אסור. זה בקידושין, נסעת קידושין בהתחלה. ראה אף על פי שלא ירהר, ירהר אף על פי שלא ראה. אבל הראייה גורמת לירור. אבל איסור עצמי. אז לא לראות. יוסף, שהוא היה במקום אחר, זה אומר שהמחשבה שלו הייתה במקום אחר. טוב, זה יוסף, לא הייתה לו ברירה. אז הוא היה במקום אחר. אתה לא צריך להיות, צריך להסתגל לאנשים.
בתוך המדרש אומר שהוא בא לקיים את העבירה, נכון? ואז הוא ברח. זה מחלוקת, יש אומרים שהוא בא לעשות מלאכתו, הנהלת חשבונות, לא יודע. יש אומרים הוא בא לעשות מלאכתו, הוא בא לעשות עבירה. אז הוא בא לעשות עבירה, אז יש אומרים. למה אתה מדבר עליו לשון הרע? אם יש אפשרות לפרש מלאכתו, פשט של מלאכתו זה מלאכתו. למה אתה מפרש מלאכתו עבירה? פה אתה רואה את הגדלות. את הגדלות, הוא בא לעשות עבירה. להתגבר. זה גבורה עצומה. למה הוא בא לעשות עבירה? נחשב. בן אדם נחשני לפעמים. אבל הוא התגבר. הוא עצר את זה. הרב, זה לא סוג של מקום שבן אדם נמצא בו? הנפש שלו נמצאת בו? אם אני אסתובב באזור של בית בושת, אני אראה את זה, אסתובב נכון. הראייה פועלת. גם בלי ראייה זה פועל. כי זה יחס נפלא, נשמתי. הקרוב קרוב, אם אתה רואה, זה פועל עוד יותר, עוד יותר. כתוב, אסור לעבור 400 מאיש הזונה. פעם, רחוב הרב קוק, שם הייתה ישיבה, מרכז העיר. רחוב הרב קוק היה רחוב הזונות. התלמידים יצאו מהישיבה, זה מה שהם ראו. הלכו לפנימיות ברחוב, זה מה שהעיניים ראו. אמרו לרב סיודה, להזיז את הישיבה. אמר לו, צריך להיות גיבור ולא להסתכל. אמר, בסוף הוא הזיז את הישיבה. לא היה מקום. בישיבה היו לא יודע כמה מקום, 30 תלמידים. אז אחר כך מרכז הרב, היום יש 800 תלמידים. אז לא, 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 לא תמיד צריך לברוח. להזיז את הישיבה. טוב, נסיים. עד שכל הרואה סוטה מכלכולה, ראוי לו להיות שם הלב שדור כזה צריך כבר להיות מתוקן ביצה הדבר תוכנו המוסרי. שאחת מאלה הנזירות מן הים. צריך לתפוס. קיצוניות הפוכה, נזיר, כדי לא להיפגע. אדם רגיל, הוא עלול להיפגע. נזיר, קיצוניות הפוכה. אף כל זמן שאין מצב של תיקון, אז אנחנו צריכים ללכת למצב קיצון? כן, זאת אומרת, מצב קיצון. כמובן, לפי היכולת. אם זה יותר מדי קיצון, זו... יישבר. הרי זה לא... זה לא נפסק, מה שרבי אומר פה. זה הדרכה רוחנית. שככה טוב, ככה ראוי. מסביר את העיקרון. אבל הבנתי את הפשט של המשפט האחרון. עד שכל הרואה אתה בכלכונה? עד שכל הרואה. ראוי לו, ראוי, רואים, זה לא דין, ראוי לו, להיות שם הלב שדור כזה צריך כבר להיות מתוקן בעצה. צריך לתקס עצה, דבר תוכנו המוסרי. צריך לתקס עצה, צריך לחשוב מה עושים במצב כזה, לא להירדם בשמירה. ואחד מהעצות, נזירות מן היין, זה דוגמה, יכול להיות דברים אחרים. צריך להתרחק. כדי לא להיפגע. צריך, הדור שהוא מקולקל בצניעות, כמו הדור הזה, צריך להחמיר בצניעות. להחמיר הרבה מאוד. למעשה הלוואי ואנשים היו מקיימים. ללכות צניעות,
היתרים של שעת הדחק. גם זה היה כבר טוב. אבל עקרונית היה צריך להחמיר, כן? כן? למה נזירות והקיצוניות הפוכה מסוטה? כי הסוטה היא נמשכת אחרי הנאות שפלות אסורות מושחתות. בנזיר הוא מתנזר אפילו מהנאות מותרות כשרות. אז אדם הוא נהנתן. אל תהיה נהנתן כולו. אפילו נהנתן קשה. טוב.